פרשת השבוע שנקרא בשבת זו בעזרת השם פרשת תרומה, פותח את הפרשה: וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. במהלך ארבעת השבועות הקרובים אנחנו נעסוק בעזרת השם במשכן ובקהיליו. פרשת השבוע, פרשת תרומה, היא הראשונה שבהם. לאחר מכן ישנם עוד חמש פרשיות, רק פרשה אחת היא מחוברת, ויקהל פקודי, שבהם נעסוק במלאכת המשכן. רבותינו דנים מדוע התורה מעריכה כל כך, מדוע התורה מרחיבה כל כך לעסוק במלאכת המשכן. יש כאן מאות פסוקים, יש כאן אלפי מילים שכתובים בענייני המשכן, אלפי מילים ואותיות שכתובים במשכן. כל הלכות שחיטה לומדים ממילה אחת וזבחת, ואתה רואה שהתורה כל כך מרחיבה בנושא של בניית המשכן: אורך ורוחב הקרשים וגובה הכלים ומספר היריות ומספר הקרסים ומספר הלולאות, והכל כתוב לפרטי פרטים. והשאלה המתבקשת היא בעיקר משום שהמשכן זה הרי לא לדורות, זה לא המקדש שעתיד להיות כל כך הרבה שנים. הרי כל המשכן נבנה עד שיכנסו לארץ ישראל, כנסו לארץ ישראל, יבנו שם את בית הבחירה. אז מדוע התורה מרחיבה כל כך בנושא המשכן? זו שאלה שמי שעומד עליה בהרחבה כאן בפרשה זה בספר נתיבות שלום. אם נספיק נעסוק בזה גם כן בסוף השיעור, אבל שנדע שרבותינו עוסקים רבות בנושא הזה. לפני שנעסוק בנושא המרכזי שאנחנו רוצים בעזרת השם לעסוק בו היום, נקדים הקדמה שרבותינו הראשונים דנים בה: מתי נצטווה משה רבינו על עשיית המשכן? האם משה נצטווה לפני חטא העגל, או משה נצטווה על כך רק לאחר חטא העגל? רש"י בפרשת כי תישא, בפרק למד א' פסוק י"ח, אומר רש"י שמעשה העגל היה קודם לציווי המשכן. קודם כל עם ישראל חטא בעגל, ולאחר שעם ישראל חטא בעגל ציווה הקדוש ברוך הוא, לאחר שהוא נתפייס ביום הכיפורים, הוא ציווה את משה לעשות את המשכן. אומר רש"י שהרי בי"ז בתמוז נשתברו הלוחות, וביום הכיפורים נתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל, ולמחרת, ככה רש"י מביא פרשת ויקהל, ויקהל משה את כל עדת ישראל, אומר רש"י, למחרת יום הכיפורים היה. למחרת יום הכיפורים אוסף משה את כל ישראל ומצווה אותם על מלאכת המשכן. והוא קם באחד בניסן. הדברים של רש"י מקורם בתנחומה, תנחומה מופיע כאן בפרשה, בעוד חטא. שואל המדרש: ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, מתי נאמרה למשה הפרשה הזאת של המשכן? אומר המדרש: ביום הכיפורים. ביום הכיפורים זה הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבינו לעשות משכן. אף על פי, אומר המדרש, שפרשת המשכן קודמת למעשה העגל. אם תסתכל בסדר שהתורה מביאה את זה, אז קודם כל מופיע פרשת תרומה, אחרי זה תצווה, ורק אחרי זה מופיע פרשת כי תישא עם חטא העגל. אז אם ככה הסדר הוא לא לפי סדר האירועים. אמר רבי יהודה בר אבשלום: אין מוקדם ומאוחר בתורה, שנאמר: נאום מעגלותיה לא תדע, מטולטלות הם שביליה של תורה ופרשיותיה. אין מוקדם ומאוחר בתורה, נכון, חטא העגל היה קודם ורק לאחר מכן הציווי של המשכן, אבל התורה כותבת את זה לא בסדר הזה. קודם כל תרומה, תצווה, ורק לאחר מכן החטא של העגל. כך אומר המדרש, והמדרש מסכם את הדברים, שאדרבה, ביום הכיפורים, כשהקדוש ברוך הוא הסכים למחול לעם ישראל על חטא העגל, בו ביום אמר הקדוש ברוך הוא למשה: ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. למה? כדי שידעו כל האומות שנתכפר להם על חטא העגל, ולכך נקרא משכן העדות, שהיא עדות לכל באי עולם שהקדוש ברוך הוא שוכן במקדשכם. אמר הקדוש ברוך הוא: יבוא זהב שבמשכן ויכפר על הזהב שנעשה בו העגל, שכתוב בו: והתפרקו כל העם את עזמי הזהב, ולכך מתכפרים בזהב, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב. אומר המדרש: אמר הקדוש ברוך הוא: כאלה ארוכה לך וממכותייך ארפאך. אדרבה, מאותו זהב הם עשו זהב לעגל, יביאו זהב למשכן ובזה יתכפרו. אלה דברי התנחומה, ועל פי התנחומה בעצם היה קודם כל חטא העגל, ורק לאחר חטא העגל נצטווה משה רבינו על המשכן. הספורנו, בפרק כ"ה פסוק ט', אומר הספורנו שאלמלא חטא העגל לא היה בכלל צורך במשכן.
כל הצורך במשכן בא כתוצאה מחטא העגל. אומר הספורנו שאלמלא חטא העגל היה הקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו על כל אדם ואדם, שנאמר, ובכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. כך אומר הספורנו. הרמב"ן, בפרק ל"ה פסוק א', כותב הרמב"ן שמשה רבנו נצטווה על עשיית המשכן הרבה לפני חטא העגל. בפעם הראשונה שעלה משה למחרת מעמד הר סיני, הוא עלה לקבל את הלוחות, כבר אז נצטווה משה רבנו על עשיית המשכן. ב-40 יום הראשונים שעלה לשמיים, ומשה לא גילה זאת לישראל, עד שהקדוש ברוך הוא נתרצה לישראל ביום הכיפורים. כתוב כאן ברמב"ן, אותם דברים תמצאו גם ברשש, במדרש בשמות רבה פרק ל"ח, גם הוא סובר כך, שב-40 יום הראשונים שמשה עלה להר, כבר אז הוא שמע את הציווי על עשיית המשכן, רק עם ישראל חטא בעגל, הוא נאלץ לשבור את הלוחות, ושבירת הלוחות מנע את בניית המשכן. אבל הציווי הראשון מופיע שם, כבר כשמשה רבינו עלה לקבל את בפעם הראשונה הוא עלה לשמיים, כבר אז הוא נצטווה על עשיית המשכן. כדברים האלה תמצאו גם בתנא דאליהו רבה, בפרק י"ז אות י"ב, אומר המדרש, בשעה שאמרו ישראל נעשה ונשמע במעמד הר סיני, מיד אמר הקדוש ברוך הוא למשה שיעשו לו משכן, שנאמר ויקחו לי תרומה. הרמב"ן בפתח הפרשה שלנו, פרשת תרומה, אומר הרמב"ן שרצונו של הקדוש ברוך הוא למשכן להשרות את השכינה דוגמת מה שהיה במעמד הר סיני. כותב הרמב"ן, וסוד המשכן הוא שיהיה הכבוד אשר שכן על הר סיני שוכן עליו בנסתר. הקדוש ברוך הוא רצה בעצם שאותו מעמד היסטורי של מעמד הר סיני, שהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, יישאר לנצח מול עם ישראל חקוק. איך זה יישאר לנצח? אם אותו סוג של השראת השכינה יהיה במשכן, אז עם ישראל יראה אל מול עיניו כל הזמן את המעמד הזה, מעמד הר סיני. וכך הרמב"ן מביא ראיות, כמו שנאמר שם, וישכון כבוד השם על הר סיני, וכתיב ונראנו השם אלוקינו את כבודו ואת גודלו, אותם דברים כתובים במשכן. וכבוד השם מלא את המשכן, והזהיר המשכן שני פעמים, וכבוד השם מלא את המשכן, כנגד את כבודו ואת גודלו. והיה במשכן תמיד עם ישראל הכבוד שנראה להם בהר סיני, ובבוא משה היה אליו הדיבור כאשר נדבר לו בהר סיני. כותב הרמב"ן שבעצם עשיית המשכן היה שווה לאותו מעמד שהיה במים עד הר סיני. יוצא על פי דבריו שבעצם ההמשך הטבעי שהיה צריך להיות אחרי פרשת יתרו, אחרי מעמד הר סיני, הרמב"ן סובר שמשה רבינו הצטווה מיד אחרי מעמד הר סיני, הוא הצטווה על עשיית המשכן, רק כשעם ישראל חטא בעגל אז הוא שבר את הלוחות, כבר לא היה בשביל מה לעשות את המשכן כרגע, עד שלא יתכפר להם חטא העגל, אבל מיד לכאורה אחרי מעמד הר סיני מגיע הציווי על עשיית המשכן. בספר שערי הוראה, בפרשת משפטים, הוא שואל שאלה. התורה מסיימת את פרשת יתרו בציווי על עשיית מזבח. כך מסתיימת פרשת יתרו בתורה, מסיימת התורה כך: מזבח אדמה תעשה לי, וזבחת עליו את עולותיך ואת שלמיך, את צונך ואת בקריך. למה התורה מסיימת את מעמד הר סיני בפסוקים שנוהגים למזבח? מה קשור נושא המזבח לסיום פרשת יתרו? התורה הרי עוסקת בפרשת יתרו, מעמד הר סיני. מה קשור עכשיו שהתורה מצווה על עשיית המזבח? התשובה, על פי מה שמבאר הספר שערי הוראה, כל מטרת עשיית המשכן הוא למען מטרה אחת, להקמת המזבח. מה יש במזבח? המזבח הוא מקום הכפרה על העוונות. ההר הטוב הזה והלבנון, אומרים חז"ל, ההר הטוב זה ירושלים והלבנון זה בית המקדש. מה טוב בבית המקדש, ההר הטוב הזה והלבנון? למה הוא נקרא ההר הטוב? הטוב הוא כיוון שבו לבנון בו מלבינים חטאים של ישראל. כפרת העוונות נעשה במשכן. בעזרת השם, בעוד חודש וחצי, שנסב לליל הסדר, נודה לקדוש ברוך הוא על כל הניסים שהוא עשה איתנו מיציאת מצרים. על אחת כמה וכמה כפולה ומכופלת למקום עלינו, שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שפטים ועשה באלוהיהם והרג את בכוריהם ונתן לנו את ממונם וקרא לנו את הים. וכך אנחנו מודים מהקדוש ברוך הוא עד שאנחנו מגיעים. וקרבנו לפני הר סיני ונתן לנו את התורה והכניסנו לארץ ישראל ובנה לנו את בית הבחירה
לכפר על כל עוונותינו. כל המטרה של הכניסה להגיע לארץ ישראל הוא להגיע לבית הבחירה. מה המטרה? לכפר על כל עוונותינו. זה השיא. יוצא שהשיא של המשכן הוא הקמת המזבח לכפרת העוונות. לא רק זה, המזבח, כותב הרמב״ם בהלכות בית הבחירה, הוא הדבר המכוון ביותר שיש במקדש. כותב הרמב״ם בהלכות בית הבחירה, פרק ב' הלכה א', המזבח מקומו מכוון ביותר, ואין משנים אותו ממקומו. ומסורת ויד הכל, כותב הרמב״ם, שהמקום שבו בנה אברהם מזבח ועקד עליו את יצחק בנו, הוא המקום שבנה נוח כשיצא מן התיבה, הוא המזבח שהקים עליו קין והבל, ובו הקריב אדם הראשון קורבנו כשנברא, ומשם נברא. ואמרו חכמים, ממקום שנברא, שם כפרתו. הכפרה של אדם האדם הוא ממקום שהוא נברא. יוצא שהמקום הזה, המקום של המזבח, זה עיקרו של המשכן, זה עיקרו של המזבח, זה עיקרו של המקדש. ולכן, מיד לאחר מעמד הר סיני, כותבת התורה את הציווי על המזבח, כי זה תחילת הציווי על עשיית המשכן. אמנם כאן בפרשה שלנו אנחנו מתחילים, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, אבל התחלת הציווי על בניית המשכן מופיע בפרשת יתרו. למה זה מופיע בפרשת יתרו? כי זה ההמשך הטבעי למעמד הר סיני. בא שערי אורה ושואל שאלה. אם ככה שמעמד הר סיני ההמשך הטבעי שלו הוא המשכן, והמזבח התורה מצווה בפרשת יתרו, למה התורה מצווה במזבח? כי זה עיקרו של המשכן. אז למה התורה עושה הפסקה ועוסקת בפרשת משפטים, ופרשת משפטים אחרי זה מביאה פרשת יתרו? ואם תאמר לי כמו שרשי מביא, ואלה המשפטים אשר תשים לי, והם וב מחבר על הראשונים, זאת אומרת שגם פרשת משפטים נאמרה בסיני, הוא היה צריך לצוות את זה, ולאחר שהוא מצווה הוא אומר נעשה ונשמע, הוא היה מצווה על המזבח, מצווה על המזבח וממשיך פרשת תרומה. לכאורה הסדר כאן לא מסודר. אם אתה אומר לי שהמזבח מצטווה עליו לאחר מעמד הר סיני, כי הוא בניית המשכן, אם הוא בניית המשכן, למה התורה פתאום עוצרת בפרשת משפטים? זו שאלתו של בעל השערי אורה, אותה שאלה תמצאו גם בבית הלוי, בסגנון אחר, אבל זאת השאלה. לפני שניגש ובעזרת השם בעוד שעה נגיע לתרץ את השאלה הזאת, אנחנו נפנה למחוזות אחרים, ובסיום הפרשה נחזור בחזרה לשאלה הזאת לאחר שנסדר את כל הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו בסייעתא דשמיא. בספר שירת דוד של הגאון רבי דוד הקשר, זכר צדיק לברכה, מצאתי שאלה יפה שהוא מביא בשם הגאון מווילנה. הגאון מווילנה נמצא בליקוטים ברש ביאורו לתיקוני זוהר. הוא שואל שאלה, הגאון מווילנה, אתה מוצא הרבה פעמים בזוהר, כשרשב"י ותלמידיו היו עוסקים בתורת הנסתר, הם היו יוצאים ללמוד במקום שנקרא חקל תפוחין. הוא היה מוציא אותם למקום שנקרא חקל תפוחין, ושם היו מדברים סודות של תורה. הוא שואל שאלה, הוא אומר, הרי לפני זה הם ישבו בבית מדרש, או ישבו קודם בבית הכנסת, ישבו בבית מדרש ועסקו בתורה. הוא אומר, בואו נצא לחקל תפוחין ושם אני אסביר לכם את הנושא. שואל שאלה, למה לצאת לחקל תפוחין? יושבים בבית מדרש ולומדים, תארו לעצמכם, עכשיו אנחנו באמצע שיעור, ורבותיי, בואו נצא החוצה עכשיו לרחוב, אני רוצה להדביר לכם משהו. מה, גן 93, מה, גן ורשה כבר אין לנו, 93 עוד נשאר. אני אך גן 93, נסביר לכם משהו. מה יש בגן 93 שאין פה באמצע בית מדרש? ברוך השם, בית מדרש. מקום קדוש וטהור, הרבצת תורה מהבוקר עד הלילה, משעה 5 עד 1:30, ברוך השם, שיעורי תורה, מקום טוב מאוד. רבי שמעון בר יוחאי רוצה לדבר דברים של סוד, תורת הסוד, הוא מוציא אותם החוצה. בואו לחקל תפוחין. מה יש בחקל תפוחין? אומר הגאון מווילנה, בעולם הזה, מקום שמכיל קדושה צריך להעשות בהכנה מתאימה. ובית מדרש שנעשה על ידי פועלים, אין ביטחון שנעשה בקדושה מתאימה. וקרוב לוודאי שלא נעשה כן. ולכן יצאו ללמוד בשדה, ששם רק יד השם היא שהכינה את המקום. שם ודאי הייתה בהכנה הנצרכת. יוצאים לחקל תפוחין, שם יש אבנים משש ימי בראשית, לא הכוונה שיש עצי תפוחים, יש שם סבנים וקלניות ונרקיסים, שבלי שיד אדם נגע בהם, ככה הקדוש ברוך הוא קבע, ככה זה נהיה, יד אדם לא טיפלה, ככה זה גודל. היות וזה נעשה בצורה כל כך טבעית, אמר רבי שמעון בר יוחאי,
אני הולך לדבר עכשיו דברים שבקדושה, דברים גבוהים מאוד, אני צריך את השראת השכינה, אני לא יכול לדבר את זה בבית מדרש. למה אני לא יכול לדבר בבית מדרש? אני לא יודע מי בנה את זה, לא יודע מאיזה כסף זה נבנה, לכן בואו החוצה. אתם רוצים לדעת שהדברים נכונים? מופיע במדרש בילקוס שימויני, בספר יחזקאל, עוד שין למדבר. כתוב במדרש, עד שלא נבחרה ארץ ישראל, היו כל הארצות כשרות לדיברות. עד שהקדוש ברוך הוא לא בחר את ארץ ישראל, ונתן את ארץ ישראל לעם ישראל, כל נביא שרצה לקבל נבואה, והיה ראוי לקבל נבואה, קיבל אותה בכל מקום, בשוויץ, בקנדה, במצרים, איפה שאתה רוצה, כל מקום יכלת לקבל נבואה. מי שנבחרה ארץ ישראל, אומר המדרש, יצאו כל הארצות. אין שום נבואה שחלה הנביא בחוץ לארץ. שואל המדרש עצמו, ואם תאמר, דן אני מן הנביאים שדיבר עמהם בחול? למה אתה אומר שלא? יחזקאל הנביא דיבר איתו בחוץ לארץ, דניאל דיבר איתו בחוץ לארץ. אז איך אתה אומר, מי שניתנה ארץ ישראל לא דיבר עמהם? אני אראה לך מקורות בנביאים שכן דיבר עמהם. המדרש שואל את זה על עצמו. אומר המדרש שתי תשובות. תשובה אחת, אומר המדרש, מי שהתחיל לדבר איתו בארץ ישראל, ממשיך לדבר איתו גם בחול. מי שהתחיל כבר לדבר איתו פה, הוא ממשיך להתנבא גם בחוץ לארץ. תירוץ שני, אומר המדרש, גם מי שמתנבא בחוץ לארץ לא מתנבא אלא על המים. הנבואות בחוץ לארץ זה רק על המים. הראיה, אצל יחזקאל כתוב, אני בתוך הגולה הנהר כבר, ואצל דניאל כתוב, אני הייתי על יד הנהר הגדול, הוא חידקל. רק ליד הים הם מקבלים נבואה. למה ליד הים? הבית של הנביא, מה, אי אפשר להיכנס לבית של הנביא ושם שתשרה נבואה, יש את החדר שהוא יושב ולומד כל הזמן, למה לא שם? התשובה פשוטה מאוד, חידקל, נהר כבר נעשו בששת ימי בראשית, שם לא התערבה יד אדם, שם יכולה לשרות נבואה, לכן הם התנבאו רק במקומות ליד הים, כי הם נבראו בששת ימי בראשית. עד כאן היסוד הנפלא שכותב הגאון מווילנה, ומביא לזה ראיה בספר שירת דוד מהילקוט שמעוני בספר יחזקאל. לאור הדברים האלה, נוכל גם להבין, מי שזוכר, ישנה גמרא במסכת חגיגה, זה לא כל כך דומה, אבל רק נקודה אפשר ללמוד משם. במסכת חגיגה, הגמרא מספרת שרבי יוחנן בן זכאי הלך ביחד עם רבי אלעזר בן ערך בדרך, שהם דיברו בדרך, הוא אמר לו, תאמר לי משהו מעשה מרכבה, הוא אומר, אתה יודע הרי שאני לא אומר מעשה מרכבה ביחיד. אמר לו רבי אלעזר בן ערך, אבל בוא אני אגיד לך מה שאני למדתי. נו, אמר לו, רבי, תרשני לומר לפניך דבר אחד שלימדתני. אמר לו, אמור. ירד רבי יוחנן בן זכאי מעל החמור, נתעטף וישב על אבן תחת הזית. אמר לו, רבי, מפני מה ירדת מעל החמור? אמר, אפשר אתה דורש במעשה מרכבה, ושכינה עמנו, ומלאכי השרת מלווים אותנו, ואני ארכב על החמור. מיד פתח רבי אלעזר בן ערך במעשה מרכבה, ודרש, וירדה אש מן השמיים, וסכסכה כל האילנות שבשדה. פתחו כולם ואמרו שירה, הללו את השם מן הארץ. כשרבי שמעון בר יוחאי רוצה לדבר דברים של סוד, מה הוא עושה? הוא גם כן יוצא לחקל תפוחים. למה? שם אמורה לרדת אש מן השמיים, שם אמורה לרדת שכינה, אם יורדת שכינה צריך שיהיה במקום קדושה וטהרה, לכן הוא אמר להם בוא נצא, או על הים כמו שאומר המדרש, שם נתנבא יחזקאל, שם נתנבא הנביא דניאל, במקומות שנבראו בשש ימי בראשית. בא הגאון מווילנה, סליחה לא הגאון אלא רב חיים שמולביץ, רב חיים מוולוז'ין בספר אבן שלמה ומביא שם הערה בשמו. מי שלומד בספרים שהודפסו בדפוס של אדם שאינו אגון לא יצליח בלימודו. אדם שלומד בספר שהודפס בדפוס של אדם שאינו אגון לא יצליח בלימודו. ולכן יש להקפיד שספרי הקודש שלומדים בהם לא יודפסו על ידי גויים, כדי שקדושת הספר לא תיפגם, ועל ידי זה לא תהה התורה בקדושתה השלימה. מהמעשה הזה הוא לומד, אם הגאון מווילנה אומר לך שמה שיצא רשב"י החוצה, כיוון שהבית שנבנה יכול להיות שחסר בו בקדושה, הוא אומר, אם אתה הולך ללמוד בספר, והספר הזה הודפס במקום שלא שמרו כמו שצריך, או מקום שנתפס על ידי גויים, על ידי מחלל שבת, אז למילא גם הלימוד לא מצליח. כך כותב, כך נאמר בספר אבן שלמה. לאחר הדברים האלה, אנחנו רוצים להגיע לנושא המרכזי שאנחנו רוצים לעסוק בו. ישנה גמרא שאני חושב שכל אדם בארץ ישראל מכיר אותה, גמרא מפורסמת מאוד, גמרא שכבר דיברנו בה בעבר לפני כמה שנים,
אבל רוצים לחזור עליה כיוון שהגמרא הזאת מאוד חשובה לגבי הנושא שדיברנו. הגמרא נמצאת מסכת בבא מציע דף ה עמוד ב', מספרת הגמרא שרבי חנינא השתבח שאם חס וחלילה תשתכח תורה מישראל, הוא יחזיר את התורה בחזרה בפלפולו. כמו שהגמרא מספרת במסכת תמורה לגבי עתניאל בן כנז, שנשתכחו 3,000 הלכות בימי אבלו של משה, והחזירה לעתניאל בן כנז בן פלפולו. כך מספרת הגמרא. אותו דבר אמר רב חנינא, אם ישכחו את התורה, אני בפלפול שלי, אני יכול להחזיר את התורה. אמר לו רבי חייא, אתה בפלפול שלך תחזיר את התורה, אני יכול לגרום שהתורה לא תשתכח מישראל. מה זאת אומרת לגרום שהתורה לא תשתכח מישראל? אמר לו, הלך רבי חייא, הלך וקנה זרעוני פשטן, הוא קנה זרעוני פשטן ושתל את הפשטן, כנראה קנה חלקת אדמה או חכר חלקת אדמה, זרע בפשטן, צמחו גבעולי פשטן, הוא הוציא מגבעולי הפשטן את הסיבים, הוא הלך ללמוד איך הורגים את הסיבים של הפשטן ועושים מהם רשתות, הוא עשה רשתות, פרס את הרשתות במקומות שהם הפקר, נכנסו בתוכו צבעים, הוצד אותם, שחט אותם, מסר את הבשר לעניים, ואת האורות הוא שם בתוך סיד כדי שישרו השערות ויוכנו לכתיבה, סרטט את האורות, הלך ללמוד כתיבת סתם, וכתב 5 חומשי תורה נפרדים, פלוס 6 סדרי משנה. ולימד 5 ילדים, הוא לימד אותם 5 חומשי תורה, כל אחד חומש, לימד 6 ילדים 6 סדרי משנה, ואמר לכל אחד, אתה תלמד את השני. זה שלמד שמות ילמד את זה שלמד בראשית, בראשית ילמד את שמות, ככה ילמדו. מי שלמד בספרים שכתב רבי חייא, כל מה שהוא למד לא נשכח ממנו. אמר רבי חייא, אנא עבידנא, אני אדאג שהתורה לא תשתכח מישראל. זה רבי חייא. אין לנו מושג מי היה רבי חייא. אין לנו מושג, אם אנחנו רק רוצים קצת לסבר את האוזן מרבי חייא, 2-3 סיפורים שכתובים עליו באותו עמוד על רבי חייא, נקלוט מי היה האיש ונבין מה הוא עשה למען כלל ישראל. מספרת הגמרא שרבינו הקדוש היה אומר שיעור ואליהו הנביא היה בין משתתפי השיעור. אליהו הנביא בא לשמוע את השיעור שלו. יום אחד לא הגיע אליהו הנביא לשיעור. רבינו הקדוש פוגש אותו למחרת, שואל אותו, איפה היית? איפה היית? מהגמרא הזאת למדתי חידוש עצום. לפעמים אתה לא מרגיש נעים, אתה רואה אנשים משתתפים בשיעור, פתאום אתה רואה אחד לא בא לשיעור. אתה מה השיעור? אתה שואל אותו, מוישה, איפה היית את שבוע שעבר? הוא אומר, מה, אתה עוקב אחריי? אני עוקב אחריך. בהחלט שכן. אני ראיתי שרבי, שאליהו הנביא לא היה, שאל. למה הוא שאל? מה, אליהו הנביא לא אמר לו, מה, אתה עוקב אחריי? יוצא שאם אחד משתתף בשיעור קבוע והוא לא מגיע, תשאל אותו, איפה היית שבוע שעבר? א' כל זה מגדל ומרומם את האיש, הוא יודע, תשמע, אני מעריך אותך שאתה בא לשיעור. טוב. בכל אופן, כך הוא עשה, שואל אותו, איפה היית אתמול? הוא אומר לו, אתמול היה ראש חודש. נו, אז מה ראש חודש? הוא אמר, יש מוסף, אתה לא יכול לבוא שיעור, השיעור ב-12. אם אתה מתחיל בסיקין, ויש לך בסיקין היום 5:00 ו-6:15, נו, גם אם אתה עומד 3 שעות לפני, אחרי זה אתה כבר מגיע 12 שיעור כלולי, מה הבעיה? אומר לו, לא, אני בראש חודש, יש לי עבודה. הקדוש ברוך הוא שולח אותי למערת המכפלה, אני צריך להעיר את אברהם אבינו, נוטה לו ידיים, הוא מתפלל, יצחק מעיר אותו, מתפלל, יעקב מתפלל, ואז כבר אין לי זמן לבוא לשיעור. שואל אותו, רבינו הקדוש אומר, שמה אתה מעיר אותם בנפרד? תעיר אותם ביחד. תעיר אותם ביחד, תספיק להגיע לשיעור. הקדוש ברוך הוא לא מרשה לי להעיר אותם ביחד. אם אני אעיר אותם ביחד, יתפללו ביחד, יביאו את המשיח. שואל אותו רבינו הקדוש אליהו הנביא, תגיד לי, יש בדור הזה מישהו שאם אני מעמיד 3 ביחד אני יכול להביא את המשיח? אומר לו, כן, רבי חייא ובניו. שומע את זה רבי, מכניס את זה לראש, מחכה להזדמנות, היה עצירת גשמים, ארגנו יום תפילה, שולח רבי הקדוש את רבי חייא לעמוד ביחד עם 2 הבנים משני הצדדים, הם מתחילים להתפלל 18 ביחד, מתחילים להגיד משיב הרוח עד תזיקה, אומרת הגמרא. אומרים, הוריד הגשם, מתחיל ירדת גשם. הגיעו לבנאמן עתה לחיות מתים, התחילו המצבות לזוז במקום. אמר הקדוש ברוך הוא, מי גילה את הסוד הזה? אמרו לו, אליהו הנביא אמר את זה לרבי. מיד שלח הקדוש ברוך הוא מלאך, והרבב את מחשבתו של רבי חייא, כדי שלא יוכל לכוון בתפילה, כי אם הוא היה מסיים, ברוך אתה השם מחיי המתים, היינו כבר אחרי תחיית המתים.
והקדוש ברוך הוא היכה את אליהו הנביא בשיטין פולסא דנורא, אומרת שם הגמרא, זה רבי חייא. הגמרא שם במקום הזה מספרת עוד סיפור על רבי חייא. אני מקדים את זה כדי שנבין מי האיש, כדי להעצים את המעשה שהוא עשה. רבי חייא, מספרת הגמרא, היה אדם שקוראים לו רב חביבה, שרב חביבה היה חבר שקראו לו רב חביבה בר סורמקי. ולרב חביבה בר סורמקי היה חבר שהגמרא לא אומרת איך קוראים לו, אבל החבר הזה, אליהו הנביא, היה נמצא אצלו. הגמרא לא מספרת מי הוא. אליהו הנביא נכנס אצלו תדיר. יום אחד מבקש ממנו אותו חבר שיעשה לו טובה. הוא אומר לו, אני רוצה לראות את המקום שנקרא ישיבה של מעלה. יש מקום שנקרא ישיבה של מעלה, אני רוצה לראות איפה זה. אמר לו אליהו הנביא, אני אראה לך איפה זה, אתה תוכל לראות איפה שעוברים הנשמות לישיבה של מעלה, אבל אני מזהיר אותך, על כל הנשמות אתה יכול להסתכל חוץ מרבי חייא, על רבי חייא שלא תעיז להסתכל. אומר לו, איך אני יכול לדעת מי הוא? הוא לא מחזיק שלט. איך אני יודע מי הוא? הוא אמר פשוט מאוד, כל הנשמות עוברות עם ליווי, הנשמה היחידה שהולכת לבד זה נשמה של רבי חייא. מספר החבר הזה לרב חביבה בר סורמקי, אני עומד שם במה שנקרא המקום של המעבר לישיבה של מעלה, עוברות נשמות, פתאום אני רואה מגיעה נשמה בלי ליווי. הייתי צריך לסגור את העיניים, לא התאפקתי, השארתי את העיניים פתוחות, יצאו טריין בוטיטי דנורה, שני להבות של אש ושרפו לי את העיניים. התעברתי בו ברגע. שואל אותו החבר, אבל אני רואה שאתה ברוך השם הולך, יש לך עיניים, איך... אמר לו, כן, התעברתי, עד למחרת הלכתי לקבר של רבי חייא, ופניתי אליו בתחנונים, אמרתי, אני רוצה ללמוד את התוספתא שלך, ונפקחו עיניי. מספר החבר לרב חביבה הבר סורמקי, פגשתי אותו למחרת, הוא כבר ראה, אבל העיניים שלו היו שרופות, בלי גבות ובלי רסים. הכל היה שרוף. למה? כי הוא הסתכל על רבי חייא. זה רבי חייא שנתפוס על מי מדובר. רבי חייא עוזב את ספסל הלימודים והולך ונהיה חקלאי. אני לא יודע להגיד לכם כמה זמן לוקח לגדל פשטן, אינני יודע. הוא לוקח ונהיה חקלאי. תיקח אחד מבית חלקיה, לא חסרים אנשים ירא שמיים. תגיד לו, בוא תגיד, הרי ניוי שלשם קדוש השם השם, ותגיד לו שיזרע את הפשטן. לא, אני לבד הולך וזורע. הוא זורע פשטן, שהפשטן יוצא, הוא הולך לקורס. קורס איך עושים מזרעי פשטן, איך עושים מהם חוטים. הולך ומייצר את החוטים, מייצר מהם רשתות. כמה זמן זה לוקח אני לא יודע, זה ודאי לא יום ולא יומיים ולא שבוע ולא שבועיים ולא חודש ולא חודשיים. עושה רשתות, פורס אותם ברשות שמורות הטבע, במקום שמותר לצייד, פורס אותם שם איפה שמותר לצוד, מחכה שיתודו צבעים. בשביל מה אתה עושה את זה? לא חבל על הזמן? תן לאיזה חסיד חלובביץ' או חסיד ברסלב שחדר בתשובה, תגיד לו, בוא, תקח טנדר של רשות שמורות הטבע, תרדוף אחרי צבעים בגליל ותכניס אותם לתוך הרשתות. לא, הוא לבד אומר, אני נהייתי צייד. אתה צייד, זה העבודה שלך, זה רבי חייא. הולך בצד צבעים, הולך ללמוד שחיטה, שוחט אותם, מכשיר את הבשר, מאבד את האורות, ואחרי שהוא מאבד את האורות, לומד שרטוט, לומד כתיבה, וכותב ספר תורה ושישה סדרי משנה. כמה שנים זה לקח? לא יודע להגיד לכם. לכתוב ספר תורה לוקח שנה, לכתוב שישה סדרי משנה בתוך שנתיים. זה שישה סדרי משנה. כמה זמן הולך ללמוד עד שעושים רשתות? אני לא יודע. לא יודע כמה זמן לוקח עד שעושים סיד, אינני יודע, לא יודע, הגמרא לא מונה זמנים, אבל לפחות אם אני מחשבן בחישוב הכי קטן שיכול להיות, זה 5 שנים. 5 שנים מחייו הקדיש רבי חייא למען הדבר הזה. למה? כיוון שאם אני אעשה את הדבר הזה, אני אגרום לכך שלא תשתכח תורה מישראל. מאיפה אתה לוקח את זה שמותר לעשות את זה? מותר לך לבטל 5 שנים תורה כדי שתורה לא תשתכח מישראל? כל דבר שאתה עושה, יש לך זה מקור? לא שאני חושב שרבי חייא צריך מקור, רבי חייא הוא המקור. אבל ראיתי בגמרא שמעשה של רבי חייא, הגמרא שואלת מאיפה רבי חייא לקח את זה. הגמרא לא אומרת, רבי חייא, אם הוא עשה את זה, אני סומך על רבי חייא. הגמרא עצמה שואלת על כל דבר, מאיפה אתה לוקח את זה. זו גמרא שכנראה בשבוע הבא יגיעו לזה בדף היומי. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף י' א', מעשה שהזמין רבן גבניאל 7 אנשים שיעלו אליו למעלה כדי לעבר את השנה.
הוא בא בבוקר, הוא מוצא שם שמונה. הוא מוצא שמונה אנשים בעיבור שנה, הוא אומר, מישהו כאן מיותר, מי שלא הוזמן שירד למטה. מי ירד? שמואל הקטן. שמואל הקטן ירד. שמואל הקטן עוזב את המקום, אומרת הגמרא, ירד שמואל הקטן ואמר, אני הוא שעליתי שלא ברשות. ולא לעבר את השנה עליתי, אלא ללמוד הלכה למעשה הוצרחתי. לא ידעתי שאתם מעברים את השנה, באתי לשאול שאלה. אמר לו רבה גמיאל, שב, שב. ראויות כל השנים כולם להתעבר על ידך, אבל אמרו חכמים, אין מעברים את השנה אלא במזומנים לה. אומרת הגמרא, ולא שמואל הקטן אבה, אלא איני שחרינה, מישהו אחר עלה בלי רשות. ומשום כיסוף ההוא דעבד. הוא לא רצה שהוא יתבייש, אז הוא אמר, אני עשיתי, וירד למטה. אומרת הגמרא, כי הדיית רבי, אתה רוצה ללמוד מאיפה נלקח המקור לזה? מרבי. רבי ישב ודרש, ואחד בשיעור אכל שום. רבי היה אלרגי לריח של השום, זה היה טרום עידן הקפסולות של שום שיש היום. עד אכלו שום, מי שאכל שום, ידעת שהוא בא חצי שעה לפני שהוא בא. ידעת שהוא מגיע. אחד נכנס לשיעור, אכל שום, ורבי היה אלרגי, ורבי אמר בשיעור, מי שאכל שום שיצא החוצה. מי יצא החוצה? רבי חייא. רבי חייא יצא החוצה, יצא רבי חייא, יצאו כל תלמידי השיעור החוצה. נשאר רבי לבד בשיעור, סגר את הגמרא הלך. פגש אותו למחרת, פגש אותו רבי שמעון ברבי, אומר לו, למה ציירת את אבא שלי? אומר לו, אני ציירתי את אבא שלך, אומר, למה אכלת שום? אתה יודע שאבא שלי אלרגי לשום. אמר לו, אני אכלתי שום? אומר לו, לא יודע, אתמול אבא אמר, מי שאכל שום שיצא, ואתה יצאת. אומר, אני אכלתי שום? מה פתאום? לא אכלתי שום, רק לא רציתי שזה שאכל שום יתבייש, אז יצאתי. שואלת הגמרא, מאיפה לקח את זה רב חייא שמותר לסגור שיעור ולצאת החוצה? פירוש הדבר שהשיעור נסגר. רבי חייא אמר שעדיף שיסגר שיעור גמרא כדי שאחד לא יתבייש. אם יהודי אחד יתבייש לא שווה כל השיעור, אז הוא יצא החוצה. שואלת הגמרא, מאיפה אתה לוקח את זה? מה זאת אומרת אתה לוקח? רבי חייא הוא מקור. הגמרא שואלת, אני יודעת שרבי חייא הוא מקור, אבל רבי חייא לא יעשה דבר אם אין לו מקור לזה. אומרת הגמרא, יש לו מקור. מאיפה המקור? מרבי מאיר. שפעם אחת באה אישה לבית המדרש של רבי מאיר, נכנסת אישה ואומרת, מישהו כאן בישיבה קידש אותי, אני רק לא יודעת מי. כל הדתיים נראים אותו דבר. היא לא יודעת, מישהו בא, אמר לה, הרי את מקודשת לי, כולכם נראים אותו דבר, לא יודעת מי. הלך רבי מאיר ונתן לה גט, כל הישיבה נתנה לה גט, קיבלה 600 גיטין. בן פורת יוסף. אז מאיפה הוא למד את זה? רבי חייא למד את זה. מאיפה הוא למד? הוא למד את זה מרבי מאיר. שואלת הגמרא, ורבי מאיר, מאיפה לקח את זה? ככה שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, הוא למד את זה משמואל הקטן, ששמואל הקטן עליו, הוא אמר, אני זה שהוזמנתי והוזמנתי ויצא. שואלת הגמרא, ושמואל הקטן, מאיפה לקח את זה? אומרת הגמרא, הוא למד את זה משכניה בן יחיאל. שכניה בן יחיאל בא לעזרא הסופר, הוא אמר לעזרא הסופר, כולנו מעלנו בהשם ונקחנו נשים נוכריות, האם יש לנו תקנה? אומרת הגמרא, מה? הוא לקח אישה נוכרית? הוא לא התחתן עם אישה נוכרית, שכניה בן יחיאל היה צדיק. אז מה הוא אמר כולנו? הוא לא רצה להגיד שמר לקח. אז כל המשלחת הוא אומר, כולנו התחתנו עם נשים נוכריות, יש לנו תקנה? הוא לא רצה לשים את זה רק על אותו אחד, אז הוא הכניס את כולם בפנים. אז אם אלה אמר שמואל הקטן, אם הוא הכניס את כולם בפנים כדי שלא לבייש אחד, אמר שמואל הקטן, אז אני יוצא החוצה כדי שלא יתביישו. שואלת הגמרא, ומאיפה הוא לקח את זה? מאיפה לקח את זה שכניה בן יחיאל? אומרת הגמרא, הוא לקח את זה מיהושע. מאיפה יהושע? כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, אתה יודע למה נפלו 36 אנשים בעי? למה נפלו בעי? כיוון שאחד מעל בחרם, אז מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? חטא ישראל. שואלת הגמרא, חטא ישראל? אחד חטא, אחד, מה אתה אומר חטא ישראל? מה הקדוש ברוך הוא, מה אני מלשין? כולכם חטאתם. הקדוש ברוך הוא לא רצה להגיד לו, אחד חטא. אמר שכניה בן יחיאל, אם הקדוש ברוך הוא אומר חטא ישראל, הוא לא אומר ינקל חטא, חטא ישראל, אז אמר צריך להגיד ששלום התחתן עם גויה, כולנו התחתנו עם גויות. שואלת הגמרא, ומאיפה לקח את זה יהושע? אומרת הגמרא, ממשה רבינו. דתן ואבירם יצאו ללקוט, רק הם חיללו את השבת, ומה אומר משה רבינו? אומר להם, אדנה מיאנתם לשמור מצוותיי ותורותיי, מה זה מיאנתם? הכל שניים היו. הוא האשים את כולם בזה.
יוצא שכל דבר הגמרא מחפשת מקור, מאיפה לקח את זה. רבי אחיה הוא המקור למעשה הזה של ללכת ולהתחיל מההתחלה. תהיתי בעצמי, רבי אחיה לא צריך מקור, בשבילי רבי אחיה הוא מקור. אבל הגמרא מחפשת לכל דבר מקור. הגמרא מחפשת מקור לכל דבר, אז מאיפה רבי אחיה לקח את זה? השאלה מאיפה הוא לקח את זה היא שאלה הרבה יותר קשה. יש מושג שאם תשמע, אתה יותר צדיק מהרב הזה והזה, אם הרב הזה עושה ככה וככה, איך אתה יותר צדיק ממנו? ודאי שלא. הקדוש ברוך הוא קבע הלכות בכתיבת ספר תורה. יש הלכות, איך כותבים ספר תורה? הקדוש ברוך הוא כתב, יש שולחן ערוך, צריך לקחת את האורות ולהתחיל לעבד אותם לשמה, אחרי צריך לסרטט לשמה ולכתוב לשמה, יש הלכות. הקדוש ברוך הוא לא אומר שמתחילת יצור הבעל חיים, מהרגע שהוא חי צריך לכוון עליו לשמה. לא כתוב. מתחילת עיבוד האורות צריך להיות העבודה לשמה. ההכנסה של האורות לשיא צריכה להיות לשמה. זה תחילת העבודה. אז אם בספר תורה שהוא קדוש וטהור, וכך אומר הקדוש ברוך הוא לכתוב את זה בהלוך אל מוישה מסיני, בא רבי חייא ואומר, לא, אני אומר עוד יותר, אני אומר שצריכים להתחיל בכלל מהזרעים של הפשטן. תארו לעצמכם שהיו אומרים את זה לסופר, תשמע, אתה צריך לגדל תרנגול הודו בחצר. למה? כדי שיהיה לך נוצה שמתחילתה נעשתה בקדושה. ושאתה מורט לו את הנוצות, תגיד לשם ייחוד קודשה בריחו. ותגדל בחצר שלך הודו, ומזה תיקח את הנוצות. או שתעשה לך אגם ליד הבית ותעשה קנה. אין דבר כזה. נוצות לא צריכות לעשות לשמה. אז מה פתאום כאן ובאים להגיד לנו, לא, אתה צריך לעשות זה לשמה, מההתחלה של הזריעה של הפשטן, מאיפה זה נלקח הדבר הזה? זאת השאלה המתבקשת, מה זה שונה מכתיבת ספר תורה עצמו, מדוע החמיר רבי חייא על עצמו יותר מאשר כתיבה ספר תורה? אומר המהרש"ו, יש הבדל בין כתיבת ספר תורה למה שרצה רבי חייא לעשות. רבי חייא רצה לעשות ספר שנכתב מתחילתו, כי אם הוא קונה את האורות, הוא לא יודע זה שמוכר לו את האורות, איזה מחשבות יש לו. הוא רצה שהכל יעשה לשמה, מהתחלה. עד כאן דברים נפלאים, אבל דבר אחד אני לא מבין. אני עדיין לא יודע את המקור של רבי חייא, ואני גם לא יודע מאיפה רבי חייא לקח שאם הוא יעשה את זה, זה יצליח. מי אמר לך זה יצליח? אתה אומר לרב חנינא, תשמע, אתה תחזיר את התורה בפלפול, אני הולך לעשות שלא תשתכח תורה מישראל. איך אני הולך לעשות שלא תשתכח תורה מישראל? אם אני מתחיל מההתחלה, מהזרעים, אני קונה את הקרקע ואני זורע ואני חקלאי ואני גם עושה רשתות, אני מאבד ואני הולך לצוד את הסבעים, הכל אני עושה, מי שילמד בתורה הזאת לא ישכח את התורה. מי אמר לך שזה ככה? יש לך ראיה שזה ככה? ומאיכן רבי חייא לקח את זה? הרי הגמרא שואלת כל דבר, מאיפה הוא לקח את זה? אז מאיפה לקח רבי חייא שאם הוא יעשה ככה וככה באמת התורה לא תשתכח? אני חושב שזה מופיע בפרשת השבוע. בפרשת השבוע מונח היסוד לכל דברי רבי חייא. איפה זה מופיע? רש"י בפרשת השבוע על הפסוק ועשית את הקרשים למשכן עצי שיטים עומדים. אומר רש"י, מה זה ועשית את הקרשים? היה לו לומר, ועשית קרשים, מה זה הקרשים? לא כתוב ועשית את הארון ועשית את המנורה. עשית הארון, עשית מנורה, למה הקרשים? אומר רש"י, זה קרשים מיוחדים. זה קרשים שיעקב אבינו נטע אותם. איפה נטע אותם? במצרים. מאיפה יעקב אבינו הביא? ברש"י הזה לא כתוב. רש"י, לפי משמע שרש"י, יעקב אבינו רק נטע אותם במצרים. הוא אמר לבניו, עתיד הקדוש ברוך הוא לצוות אתכם על המשכן, אז תיקחו איתכם את הקרשים למדבר. על פי רש"י כאן, בפסוק הזה, יעקב אבינו קנה את הארזים בדמנהור. זהו. שם הוא קנה, במשתלה של דמנהור. לא כתוב איפה הוא קנה. יעקב אבינו נטע את הארזים. מאיפה הוא הביא אותם? לא כתוב. ברש"י בתחילת הפרשה, כשרש"י מביא את 15 הפריטים שנצטווינו להביא, אומר רש"י, בורות אלים ועודמים ועצי שיטים, שואל רש"י, מאיפה יש עצי שיטים במדבר? אומר רש"י, יעקב אבינו הביא אותם מארץ ישראל. או! עכשיו אנחנו יודעים שיעקב אבינו הביא מארץ ישראל. מאיפה מארץ ישראל? רש"י לא אומר. רש"י לא אומר. לכאורה הוא קנה את זה במשתלה בקריית אונו. שם מוכרים, אה? רש"י לא אומר. רש"י לא אומר. רש"י אומר, הביא אותם מארץ ישראל. אבל אם תסתכלו בחז"ל, בפרשת ויגש,
בפרשת ויגש כתוב ויסע ישראל לבאר שבע. שואלים חז"ל, מה יש לו לחפש לבאר שבע? מה הוא נוסע לבאר שבע? אומרים חז"ל, הוא נסע לבאר שבע כדי להביא את הארזים מבאר שבע. איזה ארזים? שנאמר ויטה אשל בבאר שבע. אברהם אבינו נטע אשל, והאשל הזה היה ארזים, ותחת העץ הזה ישבו אלפי אנשים ואכלו סעודות וברכו לקדוש ברוך הוא, ותחת הארזים האלה הוא אירח מלאכי השרת. אז הלך יעקב אבינו לבאר שבע להביא איתו את הארזים. אז הוא הלך עם הארזים מבאר שבע למצרים, הוא בא למצרים, הוא זרע אותם, נטע אותם במצרים, השקע אותם 17 שנה כל זמן שהוא חי. אחרי זה אמר לילדים של רבותיי, עכשיו אתם משקים את הארזים האלה שיגדלו, בעזרת השם יהיה לכם פה שדרה שלמה של ארזים. תזכרו, לפני שאתם יוצאים ממצרים, אל תשכחו לקחת איתכם את הארזים. טוב, רבותיי, אני לא מבין. מאיפה היה במדבר, מאיפה היה להם אבני שוהם ואבני מילואים? מאיפה היה? מאיפה היה אבני שוהם ואבני מילואים? מעננים. והנשיאים הביאו איתם, הנשיאים, עם המן ביחד. עם המן ביחד ירדו שם אבנים טובות. כך כתוב. בסדר גמור. מאיפה היה להם תחש? נברא לשעתו. תחש אחד נברא לשעתו, זהו, אין יותר תחש, אחד נברא לשעתו. אז אם הקדוש ברוך הוא יכול לברוא תחש לשעתו, ויכול להביא אבנים עם ענני כבוד, יכול להביא את זה עם המן, אז למה הקדוש ברוך הוא לא יכול לייצר חורשה של ארזים במדבר לקראת בואם של ישראל לעשות משכן? אם את התחש הוא יצר לשעתו כדי ליצור אחת תחש, למה צריכים קרשים, ארזים צריכים להביא מארץ ישראל מאברהם אבינו? שהקדוש ברוך הוא יעשה ארזים לשעתו במדבר. אין ארזים במדבר, אין, לא יכול להיות ארזים, אבל יהיה במדבר לצורך מה? ארזים במדבר יהיה לצורך זה שהיות ויש תחש במדבר גם יהיה ארזים. לא, ארזים צריכים להביא מהארזים של אברהם אבינו. מה מונח כאן? כדי להבין את יסודם של דברים, אני חושב שכאן מונח הסוד. באה הגמרא במסכת יומא בדף ע"ב ושואלת הגמרא, כתוב בפסוק ועשית את הקרשים עצי שיטים עומדים. שואלת הגמרא, עצי שיטים עומדים, מה פירוש הדבר עומדים? אלא מה, עצי שיטים שוכבים? בטח עומדים, אתה מקים משכן. עונה הגמרא שלושה תירוצים. תירוץ ראשון, כדרך גדילתם, שאתה מעמיד את הקרשים, החלק שצמוד לאדמה בגדילה הוא החלק התחתון, החלק העליון של הקרש הוא החלק העליון, זה ועשית את הקרשים עצי שיטים עומדים. תירוץ שני, אומרת הגמרא, שאתה שם את הזהב על הקרשים, אל תדביק אותם בפרס, תשים אותם עם מסמרים, תחבר אותם עם מסמרים, אומרת הגמרא. תירוץ שלישי, אומרת הגמרא, אתה יודע מה זה עצי שיטים עומדים? שמא תאמר, אומרת הגמרא, אבד צברם ובטל סיכוים. תלמוד לומר, עצי שיטים עומדים לעד ולעולמי עולמים. הקרשים האלה שיעקב אבינו הביא מבאר שבע ונטע אותם אחרי זה במצרים, ובני ישראל השקו אותם 210 שנה והוציא אותם למדבר, הקרשים האלה נמצאים עד עצם היום הזה. אתה יודע איפה הם? אומרת הגמרא במסכת יומא דף ט, במחילות שתחת בית המקדש, מתחת להיכל, שם אותם משה רבינו, והם עומדים לעד ולנצח נצחים. אוטוטוט בעזרת השם יבוא משיח ויבנה בית המקדש השלישי, כולנו נעמוד ליד בית המקדש ויוציאו מלמטה את הקרשים, נגיד, או, הנה זה העץ של אברהם אבינו שיעקב אבינו הוריד למצרים, הנה העצים האלה לעד ולעולמי עולמים. למה לעד ולעולמי עולמים? למה התורה לא כותבת ועשית את התחש עצי שיטים עומדים? כל היסוד שהמשכן עומד לעד ולעולמי עולמים, מאיפה הוא נלמד? מעשית את הקרשים עצי שיטים עומדים. מכאן לומדים חז"ל שהמשכן שנעשה כולו בקדושה ובטהרה עומד לעד ולנצח נצחים. למה? התשובה לכך היא אחת, כי מכל כלי המשכן הדבר היחיד שנעשה מראשיתו בכוונה קדושה זה העצים של הקרשים. אברהם אבינו נטע אותם כשהוא נטע אותם לכבודו של הקדוש ברוך הוא לקיים לעשות אשל בבאר שבע. אברהם אבינו עשה את האשל בבאר שבע, ואחרי שהוא עשה את האשל בבאר שבע בא יעקב אבינו והוריד את זה למצרים. יוצא, אומרת הגמרא, עצי שיטים עומדים, שעומדים לעד ולעולמי עולמים. ישב רבי חייא וחשב, למה המוצר היחיד מכל 15 הפריטים שישנם במשכן,
לא נאמר עליהם עומדים לעד ולעולמי עולמים. הכל נלמד מיסוד אחד. אומרים חדל בתנת ואליהו, המקדש נחרב, לא נשאר ממנו זכר. למה? כי בנו אותו אומנים מכל מיני מקומות. לא נשאר ממנו זכר. אבל המשכן שנבנה כולו בקדושה ובטהרה, הוא קיים עד היום במחילות בית המקדש מתחת להיכל. למה? כי הוא נברא מראשיתו. מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה מעצי שיטים עומדים, אומרת הגמרא, לעד ולעולמי עולמים. אמר רבי חייא, בוא ונחשוב, למה זכה המשכן שעצי שיטים עומדים לעד ולעולמי עולמים? כי המשכן זה הדבר היחיד, במשכן העצים זה הפריט היחיד שנעשה מתחילתו. אברהם אבינו נטע אשל בבאר שבע, ואת זה הוריד יעקב אבינו. דבר שנעשה בתחילתו בקדושה, הוא נשאר לעד ולעולמי עולמים. מכאן למד רבי חייא, שאם אני אעשה מתחילתו את הזריעה, אני אעשה מההתחלה את הפרשים, אני אעשה מההתחלה את הרשתות, אני אצוד אותם, אני אעשה את הכל, מי שילמד בתורה הזאת, התורה הזאת לא תשתכח ממנו. זה המקור של רבי חייא. אנחנו שואלים מאיפה לקח רבי חייא, זה המקור של רבי חייא. בא באר יוסף לרבי יוסף סלנט ומוסיף לזה עוד נדבך אחד. אומר רבי יוסף סלנט, בקרשים האלה מונח הלב של כלל ישראל, בקרשים האלה מונח הלב של יעקב אבינו. בוא ותראה, יעקב אבינו יורד, האחים חוזרים ממצרים, אומרים ליעקב, עוד יוסף חי והוא מלך במצרים. אומר יעקב, בואו מהר אלך והרנו בטרם אמות, אני הולך למות, בוא נראה אותו לפני שאני מת. הוא הולך למות, הוא קמה לראות את הבן שלו, 22 שנה שהוא לא רואה אותו, הבן יקיר שלו, הבן הכי אהוב שלו, הבן שהוא נתן את כל התורה הוא נתן לו. הוא רוצה, משתוקק לראות את הבן שלו. אבל לפני שהוא הולך לראות את הבן שלו, הוא הולך להביא קרשים. למה הוא הולך להביא קרשים? אותה תשוקה והרצון שהיה ליעקב אבינו לראות את הבן שלו, הוא מסר על הקרשים, אומר הבאר יוסף. הוא עצר את הרצון שלו לראות את הבן, הוא הולך להתעכב כדי להביא קרשים. בקרשים האלה מונח הלב של יעקב אבינו. אומר הבאר יוסף עוד יותר, בוא ותראה, בשעה שהקדוש ברוך הוא אומר למוישה, דברנו באוזני אום, וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות, בבקשה ממך, שלא יאמר אותו צדיק ועבדום ועינום קיים בהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול לא קיים בהם. אני מתחנן לפניך, תגיד להם שיאספו כסף. בן פורת יוסף, והשם נתן את חן העם, וישילום, כל אחד יצא 90 חמורים לובים. ברוך השם, ברוך השם, הרבה כסף. היו הרבה אנשים שלא הלכו לאסוף ביזה, אספו 50 חמורים מספיק להם. מה הם עשו? אומר הבאר יוסף, עזבו הכל בצד, הולכים להוציא את הארזים מהאדמה. הולכים לעקור את הארזים. משה הולך לחפש את ארונו של יוסף, וכמה יהודים צדיקים הולכים לעקור את הארזים. במקום לעקור ארזים, בוא תיקח איתך, יש ברוך השם עכשיו המצרים נותנים אשראי באמצעות קבוצות רכישה, אתה יכול לקנות כמה שאתה רוצה, תלך, תקנה, ברוך השם. לא! הם הולכים עכשיו לעקור ארזים, הארזים האלה אנחנו צריכים אותם במדבר. יוצא שגם הנשמה של אותם יהודים שהלכו לטפל בארזים, במקום לצבור כסף הלכו להביא את הקרשים. ליבם של ישראל נמצא, מכל איש אשר ידבנו ליבו, בקרשים היה נדיבוס לב. בקרשים הכניסו את הלב, אומר הקדוש ברוך הוא, במקום שהכניסו את הלב, לעד ולעולמי עולמים. עם אלה בני הדברים נוכל להביא לזה ראיה נוספת. בגמרא במסכת יומא בדף ל"ח מספרת הגמרא שכל הדלתות בבית המקדש היו מצופים זהב. הכל בעשירות מופלגת, מקום השראת השכינה. הדלת היחידה שהייתה מצופה נחושת הייתה דלתותיו של ניקנור. הדלתות של ניקנור היו מצופים נחושת. שואלת הגמרא למה? מספרת הגמרא שניקנור היה איש חסיד, הלך להביא את הארזים, הלך להביא את הדלתות מאלכסנדריה של מצרים. העלה אותם על ספינה, הייתה שערה בלב ים, אימה הספינה להישבר, זרקו דלת אחת. נצטער, ניקנור, למה הוא עשה את זה? רצו להשליך את הדלת השנייה, אמר להם, אם אתם זורקים ביחד איתי. ובאותו רגע שקט הים. הגיע לנמל אקו, הצטער. כל הדרך הוא אומר, חבל שלא מסרתי את נפשי כבר בדלת הראשונה, היה עוצר השערה בים. הגיע לנמל אקו, הוא מצא מתחת לספינה את הדלת. אומרת הגמרא,
או שבריה שבים בלה אותו ופלטה אותו ביבשה. אומרת הגמרא, זה השאירו כמו שהוא בנחושת. את זה לא צבו זהב, למה? כי זה היה במסירות נפש של ניקנור, תשאיר את זה כמו שזה, הלב שלו מונח כאן. עצי שיטים עומדים, אתה רוצה לדעת למה זה עומד לנצח? כי הלב של עם ישראל נמצא בתוכו, הלב של אברום אבינו והייתה אשל, שם הוא יקריא בשם השם, ינקב אבינו הוריד את זה למצרים, ניקנור מסר את נפשו, המסירות נפש הזאת נחקקה באותה דלת ונשארה לנצח. לאחר ההקדמה הזאת, נוכל בעזרת השם להתקדם בסייעתא דשמיא הלאה. התורה באה ומצווה את משה רבינו, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו, לאסוף תרומות מבני ישראל. דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. אומר המדרש, דבר אל בני ישראל, מלשון פיוס, כמו שנאמר, דברו על לב ירושלים. מלשון פיוס. כך מביא בעל הטורים במקום, בשם מדרש ילקוט שמעוני. למה צריכים לפייס אותם? אמר הבבאו, סליחה, אומר המדרש, דברו על לב ירושלים, בשביל שהיה בו חיסרון כיס פיסם. היות ומדובר כאן בתרומת כסף, צריכים לפייס אותם. אמר רבי אבאו, מה לעשות משכן של כבוד וכפרה לישראל? אמר דבר אל בני ישראל בלשון פיוס, הדוחקים את ישראל ונותנים עליהם ממונה, מה תהיה עליהם? אם כדי לתת למקום תרומה למשכן, שזה מקום כפרה לבני ישראל, אומר קדוש ברוך הוא, תפייס אותם לפני שאתה לוקח כסף, אנשים שבאים ולוחצים עליך לתרום, על אחת כמה וכמה שצריכים פיוס ולא ללחוץ על אנשים. בספר זהב שווה של הגאון רבי משה שמואל שפירא, הוא שואל שאלה. הוא אומר, תראה מה זה. לפני חצי שנה יצאו מצרים בפסח. כאן אתה מדבר למחרת יום הכיפורים. כמה זמן יש מפסח עד יום הכיפורים? חצי שנה. עומד משה, הקדוש ברוך הוא אומר, דבר עם בני ישראל, תפייס אותם, צריכים לתת תרומות, תפייס אותם. תאר לעצמך איזה מושג זה. הולך בן אדם, אומר, שמע, אני מאוד מעריך אותך, קח מיליון דולר. נותן לך מיליון דולר, תלך שקית מזומן, לא בצ'ק, מזומן. אחרי מזומן, אחרי חצי שנה, הוא בא לך, אומר, סליחה, אתה יכול לתת לי אולי 500 דולר? אומר, הקדוש ברוך הוא, שמע, תפייס אותו, אתה מבקש ממנו 500 דולר, לא פשוט. מה 500 דולר? לפני חצי שנה נתת לו מיליון דולר, מה? נתת לו, אני צריך לפייס אותו? אני רק צריך לראות שהוא רק יגיד לי, אני אצא לו כך, הוא ידע שאני צריך 5,000. אני צריך לפייס אותו? הרי כל המיליון נתתי לו. מה הקדוש ברוך הוא, שמע, תפייס אותם. אין לך מושג מה זה בן אדם שיש לו בכיס מיליון דולר, והוא צריך להוציא 20. 20, אחרי שזה שלו בכיס, אם לפני שנתת לו אתה מתנה איתו תנאי, אומר, שמע, אני מתנה איתך אתך, ברגע שיבוא ליד חד תפריש, בסדר. אחרי שזה אצלו בכיס, זה יתחבר אליו, זה דבוק אליו, להוציא את זה, זה צריך לגרד את זה עם שפחתל. אז תפייס אותם. אמר לי חבר השבוע, אומר שפעם אחת, הוא הלך לבקש תרומה מאיזה עשיר אחד. אמרו לו, שמע, זה העשיר הזה, אם אתה תופס יום טוב, מכה מכה. טוב, צריכים ללכת, אפוינטמנט, פגישות, קיצור, סידרו פגישה, הגיע בן אדם, דואמים בפניו, מדברים, הוא מוציא את העת, נובע, כותב צ'ק 180 שקל, חתימה, נותן להם את זה, אומר, בבקשה, 10 פעמים חי. אז החבר אומר לו, תאמין לי, פעם אחת מת, היה יותר טוב מ10 פעמים חי. עצר 10 פעמים חי. אחרי שמדברים איתו ככה כמה דקות, אומרים, כבר דעו, כבר אין מה להפסיד, אם זה המושגים שלו, שואל אותו, האחד שהיה שם, אומר, תגיד לי, מחכים בתור, 4 חודשים, מה שאתה נותן תרומה, תאמין לי, אומר, אתה עולה בבניין בבני ברק, אתה נכנס לאברך, יושב אצלו על כוס תה, אתה מספר לו את הסיפור, הוא מוציא פנקת צ'קים, 25 צ'קים של 18 שקל כל צ'ק. על פני שנתיים, הוא נותן פי שלוש ממך. זה אברך שמקבל 2,500 שקל, הוא נותן 20 שקל לחודש, נותן צ'קים, 25 צ'קים, יש לך 500 שקל על פני שנתיים. אין פגישה אצל מזכירות, ואין לך 3 חודשים המתנה, 3 דקות עד שהוא פותח את הדלת, אחרי 15 יש לך 500 שקל. אז מה הסיפור שלך? אמר אותו עשיר, תשמע, אברכים אין להם מושגים בכסף. שלהם כסף זה שום דבר. אומר, אני כל החיים שלי זה כסף. אם אתה מבקש ממני כסף, זה כמו שאתה מבקש ממני תרומת איברים. אתה מבקש ממני עין. אני יכול לתרום לך עין? כסף זה אני. כל מה שאתה אומר, תחתוך אצבע. על תרומה של אצבע, אני חושב, אם לתת שלם או רבע. חבל לי, אחרת לא ייכנס לי הזה של התפירה.
צריך לשמור על זה. מה? כן? זה היסוד, אנחנו לא מבינים. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, דבר על בני ישראל, תפייס אותם, אתה הולך להוציא מהם כסף. אומר הגאון רבי משה שמואל שפירא, בוא ותראה מה אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה תרומות שנלקחו בכוח. תרומות שנלקחו בכוח, אני לא רוצה למשכן. בוא ותראה כמה הקדוש ברוך הוא נדהר מסרח של צער של הזולת. אומר רבי משה שמואל שפירא, בגמרא בכסובת בדף ח' אומרת, שבברית מילה לא מברכים שעשים חובה מאוינוי. למה? יש צער לתינוק? יש צער לתינוק, אז לא יכול להיות שמחה במאוינוי. אז אם לא מברכים שעשים חובה מאוינוי שיש צער לתינוק, איך יכול להיות שמחה במאוינוי שיש צער למבוגר? מבוגר שצריך לתת תרומה והוא מתחיל להצטער. מה אתה מצטער? לפני חצי שנה יצאת רק עם שקית ניילון עם מצות. על מה אתה מדבר? היה לך על הראש אוכל. מה אתה מדבר? 90 חמורים לובים, ממי קיבלת? לא מהקדוש ברוך הוא. אז מה קשה? כשבן אדם מתחבר אליו הכסף, מאוד קשה לו להוציא את זה. אומר הקדוש ברוך הוא, תפייס. תפייס אותם. אם תפייס אותם, תקבל את הכסף. לאחר ההקדמה הזאת, נוכל בעזרת השם להגיע לנושא המרכזי. בא בייס הלוי ואומר תירוץ נפלא. כשהקדוש ברוך הוא אומר לבני ישראל, אל מוישה רבינו, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומו מאת כל איש, שואל השערי אוירו, הבאנו את זה בתחילת השיעור, למה התורה לא ממשיכה החל מפרשת יתרו ישר לפרשת תרומה? למה התורה חוצצת עם פרשת משפוטים? אומר רבי סלוי, הקדוש ברוך הוא אמר כאן למוישה רבינו יסוד, אתה הולך לקבל תרומות מבני ישראל, תזהיר אותם, תזהיר אותם באזהרה חמורה, אני לא רוצה תרומות שלא עברו את המסננת של משפט הצדק. לכן אני שמתי את פרשת משפוטים בין מעמד הר סיני לבין תרומה. לפני שאדם מוציא את התרומה מן הכיס, תבדוק אם התרומה הזאת נקייה. אם התרומה לא נקייה, אני לא רוצה אותה בין תרומת המשכן. אומר הנביא, שמרו משפט ועשו צדקה. ישנם הרבה אנשים שנותנים צדקה. הצדקה שלהם באה כי הכסף לא כשר. דוגמה, יש בן אדם, ברוך השם, 25 שנה משלם ביטוח. משלם ביטוח על הדירה, כמה עולה לשנה? 2,000 שקל. 2,000 שקל, מבוטח. עולה לו 180-170 שקל לחודש. ברוך השם, הדירה מבוטחת, ו-25 שנה הוא משלם כל שנה, הורת קבע, יורד 12 תשלומים, ברוך השם. 25 שנה חלפו, לילה אחד נסע לחתונה, נכנסו גנבים, רחמו לליטן, גנבו את מה שהיה בסלון. היה פמוטים, היה מלחייה, הכל גנבו, ברוך השם. היה שם תכשיטים של אשתו, מה שהיא לקחה לחתונה, לקחה, ומה שנשאר במחבוע, הם לא מצאו. נו, מזמינים משטרה, עכשיו הוא דן עם עצמו. כבר באו גנבים, להכניס גם את התכשיטים או לא? כבר היה גנב, אני כבר 25 שנה, משלם 2,000 שקל, עכשיו שיחזור מה ששילמתי. אומר לשוטר, מגיע ויקטור בשבע בבוקר, מגיע אחרי שאולי לשלם, משאיר את זה ככה, מפוזר הכל על הרצפה, השוטר יגיע בבוקר, הולך לישון, מה הוא צריך לבוא באמצע הלילה? הוא בא בבוקר, שם מפכה לבדוק את הטביעות אצבעות, וזה אומר, מה גנבו? הוא אומר, הכל, חוץ מחמותי, הכל לקחו, הכל לקחו, הכל לקחו, תכשיטים של אשתי והבגדים, הכל לקחו, כל מה שאתה מדמיין, גם מה שנראה כמו זהב לקחו, הכל, לא נשאר לאשתי, אפילו לא עגיל באוזן, הכל לקחו. רושם, כמה הערכה? 50,000 דולר, 50,000 דולר, מה 30,000 דולר. טוב, מגיעים לפשרה, רושם, חותם, הולך לביטוח, חולפים 30 יום, מקבל ברוך השם צ'ק מחברת מנורה, 186,000 שקל. אה, ברוך השם. ריבונו של עולם, לא הכל בשבילי, חלק בשבילך. מזמן רציתי לתרום לבית הכנסת פרוכת יפה. פרוכת יפה לבית הכנסת, גם לראש השנה, גם לכיפור, זה עולה בערך 18,000 שקל. פרוכת מסודרת יפה, עם עיצוב מיוחד. הוא כותב על הפרוכת, זה לא נשמת זכריה בן שלום, זה נשמת אבא שלו, ותרומת חברת מנורה. מנורה תרמה את זה, זה לא שלו. הרי לא גנבו את התכשיטים, מה אתה תורם פרוכת? זה תרומת חברת מנורה. בא בן אדם, עושה פתיחת היכל, הוא קנה את זה ב-17,000 שקל, פתיחת היכל לפני נעילה, הוא פתח היכל, מה אתה פותח? זה של מנורה, זה גנוב. זה גנוב, מה אתה פותח? אומר הגאון מווילנה, לפני שאתה נותן תרומות, אמר רבי שמעון בר יוחאי, בוא נצא החוצה, אני לא יודע ממה נבנה בית הכנסת הזה. אני יודע מאיזה בלוקים בנו את זה, אני יודע מי בנה את זה. הולך בן אדם, מעכב את שכר הפועלים שלו בשלושה ימים. לא תלים פעולת שכיר איתך עד בוקר. למה הוא שם? ברוך השם, עכשיו הבורסה בעלייה.
אם האירו יורד, הבורסה עולה, נשים, יש לנו 300,000 שקל משכורת, 3 ימים בבורסה, 4%, בן פורת יוסף, עושים כמה לירות, מה זה משנה, זה עובדים עם שכבו 3 ימים. אתה עובר הלא תלין פעולת שכיר איתך, אומר, עזוב, לא בשבילי, של הכל יש של אחי, אני רוצה את הכסף הזה לצדקה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה את הצדקה הזאת. שימרו משפט ועשו צדקה. אומר הבית הלוי, לכן קדמה פרשת משפטים לפני תרומה. תחילת הציווי של המשכן מתחיל בפרשה סיטרוי. אומר הקדוש ברוך הוא, תעשה מזבח. אבל לפני שאני מצווה אותך להביא תרומות למזבח, לפני שאני מצווה אותך להביא תרומות למשכן, תעביר אותו במבחן בקור ההיתוך של פרשת משפטים. תראה אם זה עובר את המבחן של כסף כשר. כסף לא כשר מפריע בעבודת השם בבית המדרש. התפילות לא מתקבלות, סידור שנעשה שלא בקדושה, התפילות לא מתקבלות. גמרא, אומר הגוי מווילנה, שנעשתה על ידי הגויים, הלימוד לא מצליח. ממילא באה פרשת משפוטים, והפרשה של משפוטים היא זאת שמעכבת, היא זאת שמעכבת תרומה שלא נעשית בכשרות. היא מעכבת את התרומה שנעשית בכשרות, לכן באה פרשת משפטים, הוא מקדימה את תרומה. על פי מה שדיברנו בשבוע שעבר, נוכל בעזרת השם להביא נדבך נוסף. רבותיי, בואו ונראה. בספר שערי אוירו הוא מביא רדק, רדק שמופיע בספר מלוכים. אפילו גוי מבין שאסור להביא תרומות שיש בהם חשש גזל. ברדק, בספר מלוכים, מלוכים בית פרק ה', שם מסופר שנאמן, שר הצבא של מלך הרם, קיבל צרעת. כתוב בחז"ל, הוא קיבל צרעת כי הוא החזיק תחת ידו ילדה בשבי. הוא לא שחרר את הילדה הזאת, לכן הוא קיבל צרעת. הילדה רואה שהבעל הבית שלה כל הזמן מתגרד. כל הזמן מתגרד, שואלת את הגברת, מה יש לבעלך? כל הזמן מתגרד. אז היא אומרת, קיבל צרעת, מגרד לו. אומרת לה הילדה, חייך, מה הוא מורח משחות? ילך לנביא אלישע בישראל, יברך אותו, יהיה בריא. נו, שומע את זה. שומע את זה נאמן, הוא הולך למלך הרם, אומר, תעשה טובה, בישראל יש נביא, קוראים לו אלישע, סדר לי שיקבל אותי וירפא אותי. שולח מלך הרם מכתב למלך ישראל, אני שולח לך את שר הצבא שלי, הוא חולה בצרת, שמעתי שהנביא שלך יכול לרפא את זה, אני מצווה אותך שתרפא אותי. מקבל מלך ישראל את המכתב, כשהוא קבל את המכתב הוא קורע את הבגדים שלו. למה? אמר, מה הוא שואל, אני יכול לצוות על הנביא? שהנביא ירפא אותו, מה זה בתחום הסמכות שלי? אני יכול לצוות דבר כזה? לא יכול לצוות. מה הוא רוצה? הוא רוצה מלחמה. מה, אתה טוב להתחיל מלחמה, הוא מתערב. אז הוא אומר, מה, שלחתי לו מכתב שירפא, הוא התנגד, אז אנחנו יוצאים לקרב. היו שניים, אחד אומר לשני, בוא נשחק שח. הוא אומר לו, למה שח? בוא ישר מכות, זה מה שאתה רוצה הרי. בוא ישר מכות. תרפא אותי מצרתי, רוצה להתרפא מהצרת? רוצה מכות. שומע איזה מלך ישראל קורא את הבגדים שלו, שומע אלישע שמלך ישראל קרא את הבגדים, שואל אותו, מה אתה קורא את הבגדים? הוא אומר לו, מה ישלח אל המלך לאמור, למה קראת בגדיך? חבל על הבגדים. יבוא נא אליי וידע כי יש נביא בישראל, אדרבה, תביא אותו, אני אראה לו שיש אלוקים. שולח מברק למלך ישראל, אומר למלך הרם, אומר, תגיד, שלח אותו. מגיע משלחת של מלך הרם, ברוך השם, שר הצבא, נאמן מגיע בראש משלחת, מחפשים את הבית של אלישע, חונים בחוץ, שולחים מישהו, אומרים, הגיע נאמן. נאמן היה בטוח שרק אלישע ישמע שהוא הגיע, הוא יוצא לקראתו, מצדיע. שולח נאמן את הבחור שלו, אומר, תגיד לו שילך לירדן ויטבול 7 פעמים. יוצא החוץ, אומר לו, הנביא אמר, מה? איזה קבלת פנים. מגיע שר הצבא של ארם, מגיע אל הנביא בשליחות מלך ארם, והוא עושה לי ככה, לא יוצא אפילו בחוצה לדבר איתי. ועוד שולח אותי לטבול בירדן, הוא אומר, מה זה? ויאמר, הנה אמרתי אליי, יצא יצא, ועמד וקרא בשם השם אלוקיו, והניף ידו אל המקום ואסף המצורע. הייתי בטוח שהוא יבוא אליי, ישים עליי את היד, יברך אותי, ייקח המעטפה וילך. לא, הוא אפילו לא יוצא החוצה, שולח אותי לטבול בירדן. אומר, מה, חסר נערות בידי אמנה ופרפר? חסר לנו נערות שמה? אומרים לו, הנערים שמה, אומרים, עזוב, קראת פה. רד לירדן, כנס, טבול 7 פעמים, תראה, לא יועיל, תלך הלאה. אבל מה אכפת לך, אתה כבר פה, אתה על הדרך. טובל, וישה בשרו כבשר נער קטון ואיתר. ברוך השם. כמו חדש, חודר בחזרה לנביא אלישע, רוצה לשלם, אומר לו אלישע, בשום פנים ואופן לא. בשום פנים ואופן, נשבע, לא אקח ממך כלום. אולי יש לך איזה עמותה, משהו? לא.
אין לו עמותות, נביאים בלי עמותות, אין, יופי, אין לו עמותה, אין תרומות, לא לוקח ממך, שום דבר לא לוקח ממך. טוב, שואל אותו נאמן, אני יכול לבקש לך בקשה? אני רוצה לקחת מארץ ישראל שני פרדות מלאות בחול. חול מארץ ישראל. ושמה אתה צריך חול? הוא הולך להקים מזבח. אני יותר לא מקריב קורבנות אלוהים אחרים, רק להשם, אני צריך חול מארץ ישראל בשביל זה. שואל הרד"ק, בשביל מה אתה צריך רשות לבקש חול? חול? אלך לחוף הים. אז עוד לא היה עמותת טבע ודין, יש משהו כזה. הם אחראים על החול בארץ ישראל. כל סיבוב של חול, הם אומרים שזה משש ימי בראשית משהו. זה ארגון טבע. קיצור, אז לא היה, לך תיקח חול, תעמיש שתי סקים חול, שים על החמור. אומר הרד"ק, אומר הרד"ק, אמר שלא יעשה המזבח להשם בגזילה, אם לא מרצון על אבי והמלך. אני הולך לעשות מזבח? אני אקח חול בגניבה? למה אקח חול בגניבה? אם אין רשות, אני לא רוצה לקחת. זה היסוד, אי אפשר להקים דבר קדוש מכסף גנוב, אי אפשר לקחת מגניבה. בא שער אירו ואומר, תשמע, זה הרבה יותר. בוא ותראה עד כמה נורא עניין הגניבה, וזה מחבר אותנו לפרשת שבוע שעבר. למה תרצדון הרים גבנונים? אומר דוד המלך בתהילים. אומר המדרש פרשס ויחי פרק צדיתק פסוק א'. כולנו מכירים את הפסוק, למה תרצדון הרים גבנונים? אומרים חז"ל בכמה מקומות, שהקדוש ברוך הוא בא ליתן תורה לישראל, באו כל הערים ואמרו, עלי תינתן תורה. בתרבור, בר כרמל, כולם באו, עלי תינתן תורה. אמר הקדוש ברוך הוא, לכולכם יש גיבנת. כולכם יש גיבנת, למה גיבנת? כי אתם מעלי גאווה, הר סיני נמוך, עליו תינתן תורה. כך כולנו מכירים את המדרש הזה. אבל רבי עקיבא דורש במדרש הזה פשט אחר. רבי עקיבא פוטר לו קרא בשבותים. בשעה שאמר שלמה לבנות את בית המקדש, היו שבטים רצים ומתדיינים אלו עם אלו. זה אומר בתחומי בנה, וזה אומר בתחומי בנה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, למה תרצדון כולכם שבטים, כולכם צדיקים, אבל כולכם גנבים. כך אמר הקדוש ברוך הוא לשבטים, אמר הקדוש ברוך הוא לשלמה, אתה לא לוקח מאף אחד גרוש כדי לקנות את הקרקע של המשכן, של המקדש. האדם היחיד שתיקח ממנו כסף הוא רק בנימין. היחיד שלא ישתתף במכירה, ממנו תיקח כסף כדי לבנות את בית המקדש. כולכם גבנונים, אומר רבי עקיבא, כולכם גנבים, השתתפתם בגניבה. אומר הספר שערי אוירו, לומדים מכאן שלא רק, לא רק מי שגנב בפועל ולקח כסף, מי שהשתתף בגניבה, איך אומר יוסף? כי גנוב גונבתי מארץ העבריים. וגם פה לא עשיתי מאומה כי שם אותי בבור. היית שותף לגניבה, אתה כבר לא יכול שבית המקדש ייבנה בחלקך. הגמרא במסכת יומא אומרת שיהודה גם היה לו שותפות, צריך להבין בדיוק מה החלק, רצועה יוצאת, לא ניכנס לסוגיה במסכת יומא, אבל זה מה שאומר המדרש. יוצא, אם ככה למדנו יסוד אחד. אומר הקדוש ברוך הוא, ויקחו לי תרומה, את המבחן של התרומה, תעביר את המבחן בקורס של פרשס משפוטים. אם זה יעבור את הקורס של פרשס משפוטים, שם, אם הכסף יהיה כולו בטהרה, כסף שיהיה כולו בטהרה, אותו אתה יכול להביא לבניית בית המקדש. אם אלה הם פני הדברים, נוכל בעזרת השם להתחבר לפורים. אנחנו כבר נכנסים לשבוע כמעט שחל בו. שבוע הבא בעזרת השם, השיעור במוצאי תניס אסתר, נוכל לדבר קצת על פורים, על אבוידס הפורים, על אבוידס של תניס אסתר, על אבוידס של שבת זכור, אבל נקודה אחת נוספת. על פי מה שאמרנו פה עכשיו, נוכל להבין יסוד מפלא נוסף. כתוב בגמרא, גמירי, אין עשיו נופל אלא ביד צאצאיה של רחל. למרות שתגמזו גמרות או חז"לים שכתוב אין עשיו נופל אלא ביד יוסף. אבל בגמרא כתוב אין עשיו נופל אלא ביד צאצאיה של רחל. מי זה? יוסף ובנימין. צריך לדעת למה, אבל זה מה שכתוב. דיברנו, בספר בראשית דיברנו על כך, שבשעה שהאחים באים לעשיו ושואלים אותו, למה אתה רודף אחרי אבא שלנו? אומר עשיו, אתם שואלים אותי למה אני רודף אחרי אבא שלכם? תסבירו לי למה אתם רודפים אחרי יוסף. יש לכם תשובה. גם אין לכם תשובה. אז זה התשובה. היחידים שיש להם מה לענות לו זה רק יוסף ובנימין. הם היחידים שלא רודפים אף אחד. אדרבה, אומר לו יוסף, כך כתוב בפסיקתא,
אומר לו יוסף, אני, האחים שלי מכרו אותי, ולא רק שלא עשיתי להם כלום, עוד נתתי להם, פרנסתי אותם במצרים. אז אתה בא אליי בטענות, יוסף ובנימין הם היחידים שיכולים לתת מענה לטענות שיש לעשיו. אבל מי ששם לב, יש כאן הבדל מאוד מעניין. למלחמת עמלק בפרשת בשלח, לוקחים את יהושע. יהושע מצאצאיו של יוסף, משבט אפרים. כשהולכים להינצל מגזרת המן, שהוא גם כן מצאצאי עמלק, לוקחים אחד משבט בנימין. מה החלוקה? מתי לוקחים אחד מיוסף, אחד מבנימין? כשבא עמלק ולהיחם עם ישראל ברפידים, אומרים חז"ל, למה באו ברפידים? משום שרופו ידיהם מן התוירו. אם רפו ידיהם מן התורה, צריכים לקחת מישהו שהוא במשקל נגד לעניין התורה. מי הוא המשקל נגד? יהושע נער לא ימיש מתוך האוהל, הוא יכול להיות במשקל נגד משבט יוסף, שיכול להילחם כנגד רפיון ידיים מן התוירו. במדי, באה שם הגזירה של המן, היא באה כדי לעורר את חטא מכירת יוסף. הזכרנו בשבוע שעבר מה שכותב רבינו בחיי, שכל מה שהוא רצה לשקול 10,000 כיכר כסף, זה רק כדי לעורר את חטא מכירת יוסף. ולכן, זה היה הטענה שלו, הוא רצה לעורר את מכירת יוסף, והסברנו בשבוע שעבר, שכל מה שקרה שם היה כנגד מכירת יוסף. כל מה שהמלא קיבל כוח להילחם כנגד ישראל, זה רק בגלל שתמנע ציירו אותה. כותב רב מאיר חודש בספר שלו, אותו רעיון מוסיע בספר מעדן שמואל של הגאון רב שמואל טרוביץ, כתוב שהיא תמנע, רצתה להתגייר ולא קיבלו אותה. הוא כותב הריף, רבי יושיהו פינטו, כיוון שהיא הייתה ממזרת, היא לא רק ממזרת, היא הרבה יותר גרועה מממזרת. לא רצו לקבל אותו ולא סתם ככה, אבל הגמרא אומרת שהם עשו שלא כדין. היו צריכים לגייר אותה, אומרת הגמרא, היו צריכים לגייר אותה ולהשאיר אותה בלי להתחתן. בגלל שלא גיירו אותה, היא ציוותה את עמלק שיבוא נקמה. יוצא שכל היסוד של עמלק והכוח שלו בא, הוא בא מצד זה שגמרו לצער של בן אדום לחברוי. מזה מקבל עמלק את הכוח להילחם כנגדם, זה הכוח. כאן כדי להילחם בעמלק שבא לקטרג על חטא מכירת יוסף, צריכים לקחת איש ימיני. כאן צריכים לבחור מישהו ששייך לבנימין, כאן לא שייך לקחת מישהו אחר. כאן בצד הזה, כאן הבא קטרוג מצד בן אדום לחברוי, כאן שייך רק את בנימין. למה? בנימין הוא היחיד שלא השתתף במכירה, בנימין הוא גם היחיד שלא השתחווה לאיסוב. אם הוא לא השתחווה לאיסוב, יש לו כוח שאומר גם אני לא אכרע ולא אשתחווה. אני לא השתחוויתי, הסבא שלי לא השתחווה, גם אני לא אשתחווה. למדנו מכאן יסוד, עד כמה הקדוש ברוך הוא דורש שתרומות למשכן יהיו מכל הלב, שתרומות למקדש יהיו מכל הלב, שאדם תורם שיהיה כסף נקי, שאדם תורם שיזהר שלא יהיה בכסף הזה צער שבין אדם לחברו. זה היסוד שמופיע כאן בפרשת משפוטים, בפרשת תרומו. לאחר היסוד הזה, בעצם הסיור שאנחנו רצינו לדבר היום הסתיים, אבל אנחנו רוצים לעמוד על נושא שנמצאים כאן אברכים חשובים למען מטרה חשובה מאוד, ואנחנו רוצים לדבר על זה. נפטר לפני שבועיים בבני ברק הרב שמעון חליבה, היה אחד היהודים הנפלאים שגרו בעיר, והצנע אף אחד לא ידע ממנו, יהודי שגר באזור של רחוב הרצוג. הוא חזר בתשובה בתור בחור, הכיר את אשתו, גם היא חזרה בתשובה. ברוך השם, הקימו בית לתפארת, שניהם עשו חיל בפעולה של החזרה בתשובה. לא עלינו ולא על אף אחד, אשתו נהייתה חולה. הם עזבו את הבית באופקים ועברו להתגורר בבני ברק, בהוראת גדולי ישראל, כדי שיהיו סמוכים כאן לתל השומר. כאן היא קיבלה את הטיפולים, ניסוע כל הזמן הלוך חזור, אופקים בני ברק, אמרו להם לעבור לבני ברק, כאן הייתה מטופלת. לא עלינו, תוך כדי הטיפול, אני מקווה שאני אומר נכון, תוך כדי הטיפול היא לקטה באירוע מוחי, היא גם משותקת עכשיו על חצי גוף, תוך כדי הטיפול. תוך כדי זה שהיא מאושפזת בבית החולים וקבלה טיפול, הוא לא עלינו חלה במחלה בריאות, התקשה בנשימה והושפז בבית חולים בבאר יעקב בבידוד חצי שנה כדי לבדוק אם אין לו שחפת. ארבעה ילדים פוזרו פה בעיר בין המשפחות, צדיקים לקחו אותם ומגלים את הילדים. הוא יצא מבית חולים אחרי חצי שנה, חזר לאיתנו, חזר ללמוד בישיבה ברחוב הרב הרצוג, ישיבת בית אל, שם הוא שקד על תלמודו, ישב ולמד בהתמדה רבה, ופתאום בשבוע אחד הוא לא הרגיש טוב, פונה לבית החולים שבוע אחד והוא לא נמצא בארץ החיים. השאיר כאן אישה, לא רק אישה חולה,
אישה משותקת על חצי גוף עם ארבעה ילדים נמצאים בחודש, שהוא חודש, כמו שאנחנו יודעים, משלוח מנות איש לרעהו ומתנות לעליונים. המן רצה לקטרג בזכות מצוות הצדקה, דיברנו על זה בשבוע שעבר, כל מה שהוא רצה לעורר קטרוג בזכות מצוות הצדקה, הוא ידע מה כוח של צדקה עושה. הקדוש ברוך באו חז"ל ואמרו לנו, אנחנו צריכים לתקן את מכירת יוסף, צריכים לתת מחציס השקל. למה? כנגד זה שפגענו בצער של אח. כאן נמצאת משפחה כספינה רעועה בלב ים, בלי מכר וגואל, אין להם קרובי משפחה, ההורים עזבו אותה, משפחה שחזרה בתשובה, משפחה שבורה ורצוצה. זה ממש מת מצווה שאין לו גואל. מחובתנו הקדושה, תושבי העיר הסמוכים אל החלל, צריכים לדעת. הייתי פעם בלוויה של יהודי אחד שנפטר, היה מסובך בצרות גדולות. עמד שם יהודי גדול מאוד ודיבר, אחד מגדולי הפוסקים בדורנו, אני לא רוצה להזכיר את שמו. הוא גמר את הלוויה, הוא אמר, רבותיי, אף אחד לא חייב בנטילת ידיים, אתם יכולים ללכת הביתה בלי נטילת ידיים. היה רעש בציבור, רעש. מה זה בלי נטילת ידיים? וכשהוא שמע שיש רחש, הוא אמר, מה אתם מתפלאים? למה נוטלים ידיים? למה נוטלים ידיים אחרי לוויה? אחד הסיבות זה טומאה, אבל אלה שהיו במרחק של דלת אמות, מה צריכים לטול ידיים? הנטילת ידיים, אחד הסיבות שכתוב בחז"ל זה כדי לומר, ידינו לא שפכו את הדם הזה. אנחנו לא אשמים בפטירה שלו. אמר, אנחנו אשמים בפטירה שלו, כי ידענו כמה צרות הוא סובל ואף אחד לא שם עליו. ובגלל זה הוא מת, זאת הסיבה. כולנו פטורים מנטילת ידיים, כך אמר אותו גאון. אני לא הכרתי את האיש, לא מכיר, אבל מי שקרא את האלון הזה, לא יכולה להיות עין שלא דומעת כשאתה קורא את הסיפור הזה. בוודאי שבחודש הזה, שכתוב בחז"ל, כל הפושט יד נותנים לו. זה לא סתם ככה כל הפושט יד. הקדוש ברוך הוא למעלה עושה אותה תנועה. כל מי שפושט יד, אומר הקדוש ברוך הוא, בוא ונראה. אם אתה, כשאתה פושט את היד, מישהו בא אליך, אתה נותן ביד נדיבה. הקדוש ברוך הוא מלמעלה, באותה דרך ובאותה צורה. כל בקשה שנושיט לו, הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתנו, ונזכה בעזרת השם, בקורב ממש, לביאת גואל צלק ולתחיית מתי ישראל ברחמים, אמן ואמן.